המכללה האקדמית נתניה מקדמת חזון חברתי של הרחבת הנגישות להשכלה גבוהה ושל הכשרת המנהיגות העסקית והחברתית של מדינת ישראל, תוך שאיפה למצוינות בהוראה ובמחקר. המכללה מציעה כ-20 תוכניות לימוד לתארים ראשונים ושניים במגוון תחומים, בגישה חדשנית ועדכנית, ומכשירה את תלמידיה להשתלבות בעמדות מפתח בתחומי העשייה השונים, וכן להמשך לימודים לתארים מתקדמים במוסדות להשכלה גבוהה בישראל ובעולם. המכללה זוכה למוניטין לאומי ובינלאומי ומקיימת שיתופי פעולה עם מוסדות אקדמיים חשובים ברחבי העולם. שיתוף פעולה זה בולט בין השאר בפעילויות המרכז לדיאלוג אסטרטגי, אשר עוסק בנושא ביטחון ופיתוח אזורי, מדיניות חוץ, יישוב סכסוכים וחקר המיעוטים בישראל, באמצעות עבודות מחקר, קבוצות דיון, שולחנות עגולים וכנסים בינלאומיים. במכללה פועל פרויקט המצוינות, שדרכו משולבים סטודנטים מצטיינים בפרויקטים הקשורים לגופים כלכליים מובילים במשק. קמפוס המכללה הוא פנינה אמיתית בלב השרון. הוא כולל מבנים מרשימים ומדשאות נרחבות, ובמרחביו פזורות יצירות אומנות רבות. המכללה העניקה תארי כבוד לדמויות כגון נשיא ברית המועצות לשעבר מיכאל גורבצ'וב, נשיא צרפת לשעבר ניקולאי סרקוזי, נשיא קונגו פליקס צ'יסקדי, נשיאי ישראל שמעון פרס ואפרים קציר, רב אלוף גדי איזנקוט, ראשת העיר נתניה גברת מרים פיירברג עיקר, זוכי פרס נובל פרופסור אהרון צ'חנובר, מאסטרו זובין מטה, הרב ישראל מאיר לאו ואישים בולטים רבים אחרים בתחומי החברה, הכלכלה, המדע והאומנות. למכללה עשרות אלפי בוגרים, אשר רבים מהם ממשיכים ללימודי תואר שני ושלישי במוסדות אוניברסיטאיים מובילים בארץ ובעולם, ומשתלבים בתפקידים בכירים בתחום המשפט, בענפי ההייטק, הנדל"ן, הביטוח והבנקאות ובמגזר הציבורי. המכללה האקדמית נתניה דוגלת בערכי היסוד של חברה חופשית וסובלנית, תוך שמירה על כבוד האדם ועל זכותו למימוש עצמי בתחומי המחשבה והמעשה, ופועלת לשיתוף פעולה בין האקדמיה לבין החברה הישראלית על כל רבדיה.